שלום, כאן דני בן יצחק מהאתר benigo.tv. אנו ממשיכים בפתרון מאגר השאלות של משרד החינוך במתמטיקה. שאלון 801, הגענו לתרגיל 21, התרגיל הוא כזה. מצאו את נקודות החיתוך בין הפרבולה לישר y שווה למינוס x בריבוע ועוד 6x ו-y שווה ל-x ועוד 6. אז אוקיי, אז בסעיף א' אני כותב. השווה את הפונקציות אז מה שאני עושה אני כותב מינוס x בריבוע ועוד 6x שווה ל-x ועוד 6 אני אישית מעדיף להעביר הכל לצד אחד כך שהמקדם של x בריבוע יהיה חיובי נעביר לצד ימין נקבל 0 שווה ל-x בריבוע נכתוב קודם רגע 6x עובר לצד ימין עם סימן הפוך, אז יהיה מינוס 6x. יש לי פה פלוס x, ואז פלוס 6, שני אלה לא לשכוח, לא שינו סימן, כי נשארנו באותו הצד. עכשיו נקבץ את שני האיברים הדומים, ונקבל 0 שווה ל-x בריבוע, מינוס 5x, ועוד 6. נפתור בעזרת נוסחת השורשים, מי שיודע לפרק בעזרת טרינום אז הוא כמובן רשאי. x1,2 שווה ל מינוס b זה 5, פלוס או מינוס שורש של מינוס b בעצם בריבוע, אני לא אכתוב את המינוס, אני אכתוב מיד 5 בריבוע, מינוס 4 פעמים המקדם a כפול המקדם c. וכל זה חלקי פעמיים a זה 2. אז אני כותב 5 פלוס או מינוס שורש. הביטוי בתוך השורש זה בעצם 25 פחות 24, אני אכתוב מיד 1, ונחלק ב-2. נפצל עכשיו ל-x1 ו-x2. פעם אחת יהיה לנו 5 ועוד 1, שזה 6. חלקי 2, ופעם שנייה 6 פחות, 5 פחות 1, שזה 4 חלקי 2. אז פה יש לנו פתרון 3, וכאן יש לנו פתרון שהוא 2. עכשיו מאוד מאוד חשוב לא לשכוח שצריך למצוא גם את שיעור ה-y. y1 יהיה שווה, בוחרים איזו משוואה שרוצים, המשוואה של הישר פשוטה יותר, כדאי להציב בה. אז כאן נכתוב 3 ועוד 6, שזה 9. וכאן נכתוב 2 ועוד 6, שזה 8. סמן מכאן נובע ומכאן נובע. אוקיי, עכשיו עונים תשובה מילולית מסודרת. נקודות החיתוך הן, נקודה הראשונה 3.9, והנקודה השנייה 2.8. ונדגיש את הפתרון. הלאה, נעבור לסעיף ב'. מצאו את קודקוד הפרבולה. אוקיי, אז קודם כל אני כותב ואשתמש בנוסחה. אני מזכיר לטובת אלו שלא זוכרים שאמרתי שכשיש לנו את נוסחת השורשים ואנחנו עושים את הקודקוד, מזכיר לכם, נוסחת השורשים נראית כך, והיא מופיעה לכם בדף הנוסחאות, מינוס b פלוס או מינוס שורש של b בריבוע פחות 4ac, וזה חלקי 2, ואני זוכר מכאן שציר הסימטריה, שתי a סליחה, ה-x של ציר הסימטריה, או קודקוד, תלוי בשימוש שאתם תצטרכו. ציר הסימטריה או הקודקוד הם בעלי אותו ערך x בעצם. אנחנו לוקחים רק את מינוס b חלקי שני a.
זכרו כך בעצם אתם תוכלו תמיד לחזור לדף נוסחאות, לעזר בנוסחה הקיימת לטובת משהו שאתם צריכים כרגע ולא מופיע באופן ישיר בדף. אוקיי? אז קודם כל זכרו מאיפה לחלץ, לוקחים את מינוס b, שני a בלי השורש בעצם. ואז בואו נראה מה המצב אצלנו. אני כותב x קודקוד שווה. אז בואו נראה. בפרבולה שלנו יש לנו y שווה למינוס x בריבוע ועוד 6x. אנחנו יודעים בעצם שה-a שלנו הוא מינוס 1 וה-b הוא 6. אז אם יש לי כאן מינוס b אז יהיה מינוס 6 חלקי פעמיים a זה בעצם פעמיים מינוס 1. ואז אני מקבל בעצם מינוס 6 חלקי מינוס 2 שזה למעשה 3. אוקיי. עכשיו מכיוון שמצאתי כבר את הערך המתאים ל-3 שזה 9, זה נקודת חיתוך, אז אני יכול לחסוך את העבודה, אבל בכל מקרה, במידה ואתם מחפשים באופן טכני תמיד את ה-y קודקוד, אז פשוט מציבים בפונקציה המקורית. אוקיי? עכשיו למטרות תרגול בלבד, בואו נציב את ה-3 גם כאן. יש לי מינוס 3 בריבוע, ועוד 6 פעמים x זה 6 פעמים 3. אוקיי, כל מקום שהיה x החלפתי ל-3, יש לי מינוס 9 ועוד 18, שזה 9. קודקוד הפרבולה. שלוש פסיק 9. מזכיר לכם שפרבולה שהמקדם שלה הוא שלילי, היא פרבולה הפוכה, כך היא נקראת בשפה תקינה, ויש לה למעשה כאן נקודת מקסימום. אנחנו עוד נדבר על זה בהמשך, מאוד חשוב שלאט לאט תחשפו להגדרות הללו. אוקיי? סעיף ג' מיצו את תחומי העלייה והירידה של הפרבולה. עכשיו כשאני רואה כאן את המצב הזה, זה כבר יותר ברור. אני כותב מאחר והפרבולה הפוכה ויש לה נקודת מקסימום ב-3.9, אז בואו ננסה להסיק. שימו לב, יש לי כאן, אני צייר את זה קצת יותר גדול, זו הפרבולה שלנו, וכאן אנחנו יודעים שהנקודה המקסימלית נמצאת ב-3.9. זה אומר שציר הסימטריה שלנו למעשה x שווה 3, כמו שלימדתי אתכם קודם. ואז מה אני יודע? אני יודע שכאן הפרבולה עולה, וכאן היא למעשה יורדת. אוקיי? אז מאחר והפרבולה הפוכה ויש לה נקודת מקסימום ב-3.9, הסיק שהיא עולה בתחום. שימו לב שבתחום הזה כל ה-x'ים קטנים מ-3, בתחום x קטן מ-3, והיא יורדת, בתחום x גדול מ-3. כלומר עבור כל x שגדול מ-3 אני אקבל שהפונקציה כאן היא הולכת ויורדת. זה אומר ערכי ה-y הולכים וקטנים. פה ערכי ה-y הולכים וגדלים. ומאוד חשוב שתמיד באים משמאל לימין. אוקיי, אז זה הפתרון שלנו קודם כל לסעיף ג'. נמשיך הלאה לסעיף ד'. מיצו את תחומי החיוביות והשליליות של הפרבולה. עכשיו שימו לב שכאן אנחנו עדיין לא יודעים בעצם מה נקודות החיתוך עם ציר ה-X. צריך למצוא אותן תחילה. אז אני כותב אמצע תחילה את שיעורי ה-X של נקודות החיתוך
עם ציר ה-x, אוקיי? הציב y שווה 0. במשוואת הפרבולה, ואקבל. אוקיי, אז אני מזכיר לכם שזו משוואת הפרבולה, אני כותב 0 שווה למינוס x בריבוע ועוד 6x. מי שרוצה ומסיבה כלשהי לא יודע לפרק את הביטוי הזה, הוא בהחלט יכול להציב בנוסחת השורשים, בנוסחה הזו שמופיעה כאן, כש-a שלנו מינוס 1, b שווה ל-6 ו-c שווה ל-0, לפי דעתי לא כדאי לעשות זאת כאן, פשוט כדאי ללמוד שניתן להוציא x כגורם משותף, ואז פה יישאר לנו מינוס x ועוד 6. תמיד כשמפרקים כדאי לבדוק, x כפול מינוס x זה מינוס x בריבוע, x כפול 6 זה 6x. ואז כשיש לנו מכפלה שהיא 0, לפחות אחד הביטויים האלה צריך להיות שווה ל-0. כלומר, או ש-x שווה ל-0, או שמינוס x ועוד 6 שווה ל-0. ואז פשוט נעביר את x לאגף ימין, כך שהוא יהיה בפלוס, ומיד נקבל ש-x למעשה שווה ל-6. אוקיי? מצאנו את שיעורי ה-x של נקודות החיתוך עם ציר ה-x, אני לא כותב את שיעור ה-y, ברור שהוא 0, 0.0 ו-6.0. מה שלי חשוב כאן, זה שאנחנו נצייר כאן את הפרבולה שוב. והפעם לא אכפת לנו בעצם מהנקודת מקסימום, אלא בעצם נקודות החיתוך עם ציר ה-x. אוקיי, עדיין, לא לשכוח, הפרבולה היא פרבולה הפוכה. כאן יש לנו 0 וכאן 6. פה היא חיובית, פה היא שלילית, וכאן היא שלילית. ואז אני אומר, חיוביות זה בעצם כל התחום הזה, בין 0 ל-6. אני כותב, בוא נראה בדיוק מה הניסוח של משרד החינוך, מיצו את תחומי החיוביות והשליליות של הפרבולה. אז אני כותב, תחום החיוביות של הפרבולה, יש לנו רק תחום אחד בין 0 ל-6, ותחומי השליליות של הפרבולה, יש לנו אזור אחד שנמצא כאן, יש לנו אזור נוסף שנמצא כאן, אוקיי? אז זה x גדול מ-6, או x קטן מ-0. ונמסגר את הפתרון. קחו לכם כמה שניות תמיד בסוף תרגיל, בדקו שבאמת הכל ברור, ודאו שבאמת עניתם על כל השאלות. זה כל התרגיל, ענינו על כל הסעיפים, מצאנו נקודות חיתוך, הדגשנו. מצאנו את קודקוד הפרבולה, הדגשנו. סעיף ג' מצאנו תחומי עלייה וירידה והדגשנו, ובסוף מצאנו את תחומי החיוביות והשליליות, הדגשנו, הכל פתור, נראה היטב, נעבור לטבלת המעקב, אנא סמנו את תרגיל 21, המשיכו הלאה לתרגיל 22, שיהיה לכם בהצלחה, להתראות בהמשך.